שיר ראשון מתוך הספר שנקרא הגדרה עצמית. את נראית לא מפה. את נראית לא משם. למה קר לך? את רוסיה. למה חם לך? את מישראל. יו, אין לך מבטא. דווקא יש לך מבטא. את יהודיה? משני הצדדים? כמה זמן את בארץ? 20 שנה בארץ ועוד לא התרגלת. מאיפה הגעת? אני מתכוונת משם. אני מתכוונת מפה. שמאלנית, מוזר, את רוסייה. יש חבר? אין, מוזר, את רוסייה. לא תזדייני איתי? לא מתאים, את רוסייה. הזדיינת איתו? כבר? נו, בטח, את רוסייה.